בבקשה, כן, אדוני, אחרון. כן. אני. יש לנו 5 דקות. עידו גרמזון. כן. אני רוצה להציג לכם נתונים שאתם מפרסמים, שאתם אומרים פה בגלוי. אני הייתי לוחם גולני, עידו 51. איך השם? איך קוראים לו? גל רזון, גל רזון. שיניתי את השם אחרי הצבא בגלל האירועים של הצבא, שיניתי הכל. בסדר? נפצעתי במבצע צלול קיין, אתם בטח מכירים את המבצע הזה, קיבלנו עליו 2 צל"שים. תקפו לנו את הבית, מחבל מתאבד, 4 חוליות של RPG, 6 מחבלים מתחת לחלונות של משחילים חרימונים, יורים עליך עם 0.5 מרחוק. עכשיו, כל הבית מתפורר לך מול הפרצוף, חברים שלך מתפרקים לך, אתה נפצע. אתה נפצע ספציפית, נשבע לך הגוף, אבל אתה יוצא בנס. אז אני לוקח את עצמי בידיים ואפעל את הצמד של הטנק תחת אש. אחרי זה אתם לא ממלאים לי דוח פציעה? מי זאת הקצינת נפגעים שלי? איפה הוועדה? איפה? מי היה אמור לקחת אותי ליחידה לתגובות קרב? וזה אחרי התקלויות. שנצאו אותי בקרב ולהילחם לבד. נטשתם אותי, לא יצאתם החוצה באפקט החממה. שבן קובני נהרג! לא הוצאתם לי כוח! ודוד זיני ואורן אלטמן דיברו איתך, משה צים, אתה היית מח"ט גולני, נכון? הייתי מח"ט גולני. אני הייתי גם גולנצ'יק, למה אתם לא מטפלים בי? אני הרגתי בשבילכם בידיים האלה! אתם אומרים, חבלים דם על הידיים? אני הרגתי בשבילכם יותר מ-40 איש! רצחתי! אז מה אתם פה היום? 9 שנים, אין לי 1%! אם יש לי צריכה לשלם לי ככל? 10,000 שקלים? 100,000 שקלים? מה נראה לכם? פה ככה זה עומד! אמא שלי שילמה לי את הבית חולים של המציאה שלי בעזה! אתם תבעתם את אמא שלי! אין לי דוח פציעה! מי זאת הקצינת נפגעים שלי? מי זאת? יום אחרי... מצאתי את עצמי מחוץ לגולני! למאזי! בא למאזי, מספר ככה, הביא התלהמות, מרגמות, RPG'ים, מתאבדים, מתפוררים! אומרים לי, נפצעת בגולני, נשמה, לך לגולני, מה אתה רוצה פה? תתקדם, עזוב אותנו! מביאים אותי לעוד יחידה ולעוד יחידה ולעוד יחידה, מתזזים אותי בצבא ואף אחד לא לוקח אחריות, אף אחד לא מטפל בי! ואני מתלונן! אני צועק, אני משתין בלילה מפוסט טראומה! הוא בא אליי ואומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול לדפקן ככה ביום אחרי שיש לך ימים כאלה? אתה יכול לאכול? אתה יכול בכלל להצליח בחיים? ואני הייתי מועמד לטייס והייתי בפרויקט חוות שלוש של מודיעין, היה לי מוטיבציה הכי גבוהה מגולני אחרי טירונות. הלכתי לגיבוש היתר, רק לתרום, רק לתת. כל המשפחה שלנו תרמו בצבא. עגלת רזון שהוציאה את הטנקים מהתעלת סואץ, רזון של משפחה שלי זה אח של סבא שלי. קראו לו מר חלוץ. אתם פה בזכותנו! יש לכם עוד משהו להגיד? כי הנתונים שאתם מציגים הם שטויות! שקר. את יודעת את זה ואתה יודע את זה. וגם אתה יודע את זה. כולכם פה, כל המערכת כשלה. כל המערכת! איך מחבל מקבל כסף ואני לא? איך מחבל מקבל טיפול ואני לא? יחידה לתגובות קרב! 5 שנים אחרי שאני כבר כאילו מפקד משוחרר, לא ידעתי שזה קיים! אני מגיע אליהם, אומרים לי, לא, המצב שלך כבר חמור מדי, אנחנו לא יכולים לטפל בך. גם מהם קיבלתי סירוב! גם מהם, עכשיו אתה אומר, זכאים לטיפול רפואי בזמן שהגשת תביעה? למה אני בכלל צריך חוות דעת רפואיות? אני נפצעתי מול מחימה! אני נפצעתי בלחימה! עידו, תן לי לדבר. אני מלי רזון, אני אמא שלו, אני אחות בהדסה, 35 שנים מנהלת היום מחלקה. שנים עבדתי בטיפול נמרץ, יודעת לטפל בחולה מונשם, בחולה מורכב, לא יודעת לטפל בהתפרצויות האלה שאתם רואים. הוא מתפרץ פה 3 דקות ואתם מזועזעים. אליי זה היה ככה, בצורה הזאת, במשך שנים, ואני לא יודעת להתמודד עם זה. הרסתי את כל המשפחה שלנו, הרסתי. הלכתי בעצמי לעזרה של פסיכולוג בהדסה, בוא תעזור לי להתמודד עם זה. קשה לי, המשפחה התפרקה, אבא לא מוכן לטפל בו, זרק אותו מהבית. פסיכיאטר אמר לי, הוא מתפרץ עליי, תזרקי אותו מהבית. זרקתי אותו מהבית, זה היה לפני שנה. הוא אמר לי, גם אם הוא יתגלגל ברחובות, תזרקי אותו מהבית אם הוא צועק עלייך. איפה אני? הוא רוצה עזרה, הוא בסך הכל ביקש עזרה. שלחתי אותו לפסיכולוגים, שלחתי אותו לפסיכיאטרים פרטיים, הכל פרטי. כשהוא הלך לפסיכיאטר בהדסה, התחיל לדבר כך והתפרץ. הם לא רוצים לשמוע אותי. אמר לפסיכיאטר, אתה יודע מה? לא רוצה לשמוע אותך, לא רוצה לטפל בך אם אתה מתפרץ. אבל זאת המחלה שלי שאני מתפרץ ולא מטפלים. זאת המחלה שלי. עכשיו את הוועדה, אני אעיף אותי משם מהוועדה. לא יתנו לי לדבר ככה, כי זה הדיבור שלי. שהוא לא קטוע יד. לא קטוע רגל, לא עיוור,
ואין לו חייסר בגולגולת יש לו. גם אלה, הוא נראה לכם שלם, בריא וחסוד, אבל הוא מרוסק. אני שלחתי בחור שהיה מלח הארץ. בסדר? התקבל לטייס ואמר לי, אמא, אני לא רוצה להיות טייס, אני רוצה להיות לוחם, אני רוצה להיכנס במחבלים. אז תהיו רגישים גם לפוסט טראומה ולהעלות את המודעות הציבורית לפוסט טראומה. רגע, הוא 3 שנים מחכה לוועדה. תודה. גל, תגיד את זה. שמ-2012 זה לא 3 שנים, מה זה 3 שנים? אני נפצעתי ב-2007. איפה מ-2007 3 שנים? עכשיו גם את הרטרואקטיבי הם יביאו לי רק על זה שהגשתי לוועדה. לא! אתם שלמו לי מ-2007, לא מאז שהגשתי. כי אני ילד בן 20 פצוע, לא יודע! לא יודע, מאיפה אני אמור לדעת את הדברים האלה? אני אתפרץ עם מחלה! אני לא ידעתי! כלום אני לא אמור לדעת, על פי החוק, אני כלום. אתם אמורים לטפל. עידו. אתם הגעתם, שנייה, הם הגיעו אליכם. ב-14 יום, בצוק איתן, כדי להגיד, אנחנו עושים פתאום? אוקיי, במבצע צלול קיין, לא עשיתם, לא הגעתם לבתי חולים, לא טיפלתם בנו. לא טיפלתם בנו. גם בצוק איתן, לא עשיתם. תודה.